מורים ורבינו, הרב ראש הישיבה שליט"א, הרב משליט"א, משפחת מורים ורבינו, הגאון הגדול, כבקום, זכר צדיק וקדוש לברכה, המשפחה הקדושה. יהיו הדברים לזיכרון של הרבנית, זיכרונה צדק לברכה, שהייתה מאור עיניי לתלמידי הישיבה, לאברכי הישיבה ולאברכיות, שראו בה סמל לאהבת תורה, סמל לעמידה בעוז ובגאון להנהלה של הבית הגדול של בית מרן ובברום זצ"ל. והדברים האלה לא יישכחו ויעברו מדור לדור לדורות הבאים. הפרשה מתחילה וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בקל שדי. אומר רש"י, וירא אל האבות. כבר דיברו על זה רבות בספרים, מה החידוש ברש"י? כל ילד יודע שאברהם, יצחק ויעקב היינו האבות. אז מה בא רש"י ללמד וירא אל האבות? נראה לומר, אנחנו ראינו בפרשיות הקודמות, פרשת שמות, אין הרבה פרשיות טוב, כשהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ויאמר אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. שואל הרמב"ן שם במקום, למה צריך הפסוק לומר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב? היה די להגיד אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. אומר הרמב"ן, ותם מזכירו אלוקי עם כל אחד, ולא אמר אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, כי יזכיר שמו וזכרו יתברך ויתעלה, ועוד אבאר זו, אבאר זה בפרשה. מה הכוונה אבאר זה בפרשה? פסוק ט"ו, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. אומר הרמב"ן, יחזור אל אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ועל דרך האמת זה שמי לעולם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, וזה זכרי ואלוקי יעקב. מסביר פה הרב שבל בפירושו בהוצאה של מוסד הרב קוק, הוא מביא את זה בשם הריקנטי והספרים, האור והלבוש וכולי, שכוונת הרמב"ן ללמדנו שהקדוש ברוך הוא מייחד את שמו על האבות, שם מיוחד בכל אחד מהאבות, כי כל אחד מהאבות השיג עבודה מיוחדת בעבודת הבורא. אברהם חסד, יצחק גבורה, יעקב תורה, איש תם יושב אוהלים. ולכן הקדוש ברוך הוא מייחד את שמו על האבות, כי כל אחד השיג דרך עבודה מיוחדת בעבודת הבורא. אפשר לומר עוד יותר מכך, בשו"ת פנים מאירות, שהפרשו ובביא אותו רב מאיר מאייזנשטט, בחלק א', שאלה למתת, שאלו אותו, למה בתפילה אנחנו אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב? מספיק להגיד אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. אומר רב מאיר מאייזנשטט, הפנים מאירות, על פי הפסוק בדברי הימים, אמרתי להשאיר לך טעמו של דבר על פי הנגלה. גם מצינו דוד שאמר לבנו שלמה בדברי הימים, בפרק כ"ח, פסוק ט', ואתה שלמה בני, דע את אלוקי אביך ועובדיהו. דע את אלוקי אביך. אומר מאייזנשטט, שאין לאדם להאמין באלוקה מצד מנהג אבותיו, כי זה מנהג האומות. אלא אדם צריך לעבוד את הבורא ולהאמין בבורא מצד החקירה על פי תורתנו הקדושה. וזה מה שאמר דוד לשלמה בנו, דע את אלוקי אביך ועובדיהו. אומר, אם היינו אומרים אלוקי אברהם, יצחק ויעקב,
היינו אומרים שיצחק ויעקב עבדו את הבורא רק מצד הקבלה, מה שקיבלו מאברהם אבינו. לכן, באים חז"ל ואומרים שצריך לייחד את שם השם על כל אחד מהאבות, ללמדך שהאבות עבדו את הבורא גם מצד החקירה. לא רק מצד קבלת דרכי אבות, אלא גם מצד החקירה. ולכן בעצם יש פה שילוב של הרמב״ם עם הדברים הללו, שבגלל שיצחק ויעקב עבדו את הבורא מצד החקירה, גם מצד החקירה, לכן הם הגיעו למדרגה של עבודת הבורא בעבודה מיוחדת במינה. שהרי אם יצחק ויעקב היו עובדים את הבורא רק מצד מנהג אברהם אבינו, אז הרי היה נאמר חסד לאברהם, חסד ליצחק וחסד ליעקב. איך פתאום הגיע יצחק לגבורה, לעבודת הבורא במידת הגבורה, ויעקב במידת החסד, במידת התורה? מפני שיש פה תוספת התעלות של אמירה מיוחדת של גילוי של עבודת הבורא, שיצחק עבד את הבורא גם במידת החסד מצד מנהג אבות, וגם מצד החקירה המיוחדת שלו שהגיעה למדרגה של עבודת הבורא מצד הגבורה, ויעקב עבד את הבורא מצד החסד של אברהם, מצד הגבורה של יצחק, והוסיף בחקירתו ובעבודתו את מידת התורה. ולמה הדגשתי את אברהם אבינו פה? כי לא רק בדרכי אבות האבא, אלא גם בדורות הקודמים, גם הסבא. וזה פשוט מפורש על אותה דרך בפרשת ויצא. שם יעקב אבינו רואה בסולם, בחלום הסולם, והנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק. שואל האור החיים הקדוש, היה צריך להיות כתוב, אני השם אלוקי אברהם ואלוקי יצחק אביך. מה פתאום אלוקי אברהם אביך? האור החיים אומר מה שהוא אומר, לפי שיטתנו זה פלא פלאים, כי זה בדיוק הפסוק הזה, הוא על אותה תבנית כמו הפסוקים הללו בפרשת שמות. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז דע לך, אלוקי אברהם אביך, לא רק יצחק אביך, אלא גם הדורות הקודמים צריכים להיות אור ונר לגידול שלנו, לגידול הדורות הבאים. זה בדיוק מה שאומר רש"י, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, וירא אל האבות. היה יכול להיות כתוב, וירא אל אברהם, יצחק ויעקב. למה כתוב אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב? ברש"י אומר ללמדך שכל אחד מאלו היו בבחינת אב, כמו אבות ותולדות. אברהם, יצחק ויעקב היו כל אחד מהם מבחינת אב טיפוס לעבודת הבורא, כהמשך של הדורות הקודמים וכתוספת של חקירה עצמית בעבודת הבורא. הרבנית זכר צדיק לברכה הייתה אב. כמו שיש ברית אבות, יש גם ברית אמהות. שרה, רחל, לאה, פנחה, הם היו האמהות שמהן זכו שיצא מהם עם ישראל. כי כמו שיש ברית אבות, יש ברית אמהות. מורנו ורבינו רב אברום זכר צדיק וקדוש לברכה היה מבחינת אב, לא רק אב שעם רגש ועם אבהות ועם מסירות לכל תלמיד ותלמיד, אבל מבחינתנו בשרשרת הדורות מאז המשכיות של כל הדורות, מבחינתנו מורינו רב אברום זצ"ל היה אב טיפוס בגאונות בתורה, בצדקות, בחוכמה, בשנינות, ברגש,
ומעל כל זה, מי שהיה, מי שזכה, שזכינו להיות מבאי הבית הזה, הבית הגדול הזה, הבית הגדול והקדוש הזה, לראות בעבודתה של הרבנית, זכר צדיק לברכה, איך שהיא דאגה למורינו ורבינו זצ"ל, דאגה לאין שיעור, וכל המערך של הבית היה על פיה, ואהבת התורה שלה, והרגש והידיעה על כל תלמיד, על כל אברך, על הילדים, על הנכדים, הכל היה, איך אומרים, בשליטתה. זה היה, בשבילנו, זה היה, זאת הייתה מהות מיוחדת של אמא של מלכות. אני רק אסיים ואומר כך, שבפרשת שמות, באותה דרך, הרי כתוב בפרק ג' פסוק ט"ו, כשראינו את הרמב"ן שמדבר על הפסוק הזה, כה תאמר אל בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב שלחני עליכם. אז שוב פעם רואים אלוקי, אלוקי, אלוקי. אבל מיד אחרי זה בפסוק כתוב, לך ואספת את זקני ישראל, ואמרת עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. למה פה בפסוק כתוב רק אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? לא כתוב אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. הרי זה סותר את כל המהלך שאמרנו. אז מה עושים עם הפסוק הזה? אז באמת זאת בעיה. עד שמצאתי פעם ספר מגלי המוחות של רבי נתן נטע שפירא, בעל מגלי המוחות, שהוא הסביר את הפסוק הזה על פי גמרא במסכת במציאה. כי להגיד שכיוון שבפסוק הקודם כבר כתוב אלוקי אלוקי אלוקי, אז ממילא כבר יש ידיעה, אז כבר לא צריך להגיד עוד פעם, נכון? להגיד את זה זה לא נכון. כי אם ככה ב-18 כל בחור בר מצווה יגיד פעם ראשונה אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, עכשיו הוא יודע כבר, ועכשיו הוא יתחיל להגיד רק אלוקי אברהם, יצחק ויעקב. אז זה לא דין בידיעה, זה דין במהות. אז למה בכל זאת כתוב אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? אומר המגלה המוכר בדבריו במציא, כתוב בדף ב' עמוד ב', אליהו היה בשחיר במקיפתא דרבי. אליהו היה רגיל לבוא לישיבה אצל רבי. יום אחד רישייה חייב, היה ראש חודש, נוגע לב לא עתה, איחר, הוא לא הגיע. למחר הוא שאל אותו, איפה אליהו, איפה אתה? הוא אמר לו, לא יכלתי לבוא. למה? אומר, הדוקים נא לאברהם, עד שאני מרים את אברהם אבינו ממקומו, הוא משינה יודי, אני נוטל את ידיו, הוא מצלי, הוא מגנין הלב, אני שוב פעם משקיב אותו. וכך עם יצחק ויעקב, אתמול ראש חודש היה תפילה ארוכה, לא הספקתי לבוא. כך אומר את הגמר. אז מה הוא שאל אותו? שאל אותו, רבי, את אליהו, בוא אני אתן לך איזה עצה לייעל את העניינים. תעיר אותם ביחד. התפללו, תיטול את ידיים אחד אחד שני בסדר סרט הנע, התפללו ביחד, תבוא לישיבה. הוא אמר לו לא, הוא אמר לו סברי, תקפי ברחמי ומייטל אלי משיח בלא זימנו. הוא אמר, אני לא יכול, אי אפשר שאברהם, יצחק ויעקב התפללו ביחד. כי אם הם התפללו ביחד, יש להם את הכוח להביא את המשיח ללא זמנו. לפני זמנו, אומר המגלה עמוקות, הפסוקים הללו הם בעצם מגלים לנו על גאולת מצרים ועל הגאולה העתידה שבאה מכוח גאולת מצרים, כמו שמרחיב המהר"ל בספר דבורות השם. ולכן הפסוק הראשון, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, זה מדבר על גאולת מצרים. והפסוק השני, לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, זה בא לגלות על הגאולה העתידה, שבעזרת השם במהרה בימינו אנחנו על ידי לימוד התורה, על ידי דיבוק בדורות הקודמים, בתורה הגדולה של הדורות הקודמים,
אנחנו בעזרת השם נמשיך את התורה הגדולה הזאת כאן בישיבה הקדושה לדורי תורות ולנצח נצחים, אמן ואמן.